אז ברוכות הבאות לכולן לשבוע הזה, ל5 ימים שבהם תקבלו כלים לאיך להתמודד בתוך הזוגיות, תקבלו ככה מין קיט של עזרה ראשונה לכל מיני תרגילים שאתם יכולים לעשות ברגע שאתם חשות לבד, ברגע שאתם חשות דחויות, ברגע שאתם מרגישות שאין מוצא ואתם צריכות עכשיו עזרה כדי לצאת מהמצב המביך, הסבוך הזה שנכנסתם אליו בתוך הזוגיות ואתן רוצות למצוא לו פתרון. אז אני נותנת לכם במשך 5 ימים הקרובים 5 כלים שכל אחד מהם ייתן לכם עולם ומלואו להתמודדות. אני אסביר על כל כלי בכל יום במהלך השבוע הקרוב, במהלך 5 ימים הקרובים, ובואו נצא לדרך. אז לא אמרתי, אבל אני יערה רסקי ואני פסיכותרפיסטית שמתעסקת בפסיכותרפיה הוליסטית שמחוברת מאוד לנפש אבל גם לתודעה. הכלים שאני עובדת איתם הם כלים מחשבתיים שצברתי לאורך השנים, שהוכיחו את עצמם בעבודה עליי ובעבודה עם מטופלים ובעבודה עם אנשים שליוויתי לאורך השנים. הם כלים שעושים קסמים, הם מגיעים מעולם תורת המזרח, מהפסיכולוגיה הקוגניטיבית ההתנהגותית, מפסיכולוגיה הוליסטית ומפסיכולוגיה רוחנית. וגם פסיכולוגיה חיובית, ואני משלבת את כולם. אני בחרתי ככה לתוכנית הדגל שלי את הכלים הכי משמעותיים, הכי עוזרים, הכי תומכים אותנו במצבים שהכי קל לתרגל אותם, וברגע שאנחנו מתרגלים אותם הם נכנסים לנו לתוך המוח הגמיש שלנו ומתחילים לעשות את העבודה גם כאוטומטים. כאוטומטים שעולים לנו בזמן אמת לצורת התנהגות. תכף תבינו על מה אני מדברת כשאני אדבר על הכלי הראשון שלנו. אז בעצם הכלים החשיבתיים האלה הם נמצאים, יש 15 כלים בתוך תוכנית הדגל שלי, ומתוכם ככה לקחתי לנו 5 כלים שהם הכי טובים, או יותר נכון הכי מעגנים אותנו ומחזירים אותנו לאיזון בסיטואציה זוגית, בסיטואציות של קונפליקטים זוגיים, בסיטואציות של ריבים, בסיטואציות של משברים. בשביל להבין את הכלי הראשון שלנו, שהוא בעצם הכלי שידע לזהות את המחשבות שעוברות לנו בזמן אמת, אוקיי? ולמה אנחנו צריכים לזהות את המחשבות שעוברות לנו בזמן אמת? כי אם לא נדע לזהות את המחשבות שעוברות לנו בזמן אמת, לא יהיה לנו עם מה לעבוד, כי בעצם הכלים שאני עובדת איתם הם כלים שעובדים על החשיבה שלנו. וברגע שאנחנו יודעים לזהות אותם, אנחנו יודעים גם לנהל אותם. ורוב הזמן, תתפלאו או לא תתפלאו, אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מודעים למחשבות שעוברות לנו בראש, גם אם הם לא בתת המודע שלנו, וגם אם הם לא בלא מודע שלנו, זאת אומרת, הן מחשבות מאוד מודעות, אנחנו לא שמים לב אליהן. ולכן אנחנו מתנהגים וחוזרים על אותם דפוסים שיש לנו כל הזמן, על אותם דפוסי חשיבה ועל אותם דפוסי התנהגות. כשאנחנו רבים עם הבן זוג שלנו, המחשבות שעוברות לנו בראש הם לרוב יהיו אותן מחשבות, מחשבות לגבי עצמנו, מחשבות לגבי הקשר שלנו ומחשבות בעיקר של איום. ולכן אנחנו קודם כל צריכים להיות מודעים למחשבות שעוברים לנו בראש, ממש להתאמן, שזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום, להתאמן על לזהות את המחשבות שעוברות לנו בראש. אז בשביל לעשות את זה, אני רוצה רגע להסביר על מה זה המוח שלנו, איך הוא עובד, ואיזה סוגי מחשבות רצות לנו בראש, ולמה דווקא הם. אז המוח שלנו בעצם קולט מידע מהרגע שנולדנו עד גיל 6 בערך, 7. בשלב הזה הוא נסגר, ומאותו רגע כל המידע שנכנס לנו לראש, שנכנס לנו למוח, הוא המידע שמתקבע שם. זאת אומרת, כמו איזו תוכנה שמכניסים עליה כל מיני קידודים, וזהו, והמחשב נסגר בגיל 7, ומאותו רגע הוא פולט החוצה רק את המידע שהוטבע בו עד גיל 6, 7, ואחרי זה גם עד גיל 12. ואז בגיל הזה אנחנו לומדים מה מסוכן ומה בטוח, מה הדרך הנכונה להגיב, ובעצם איך העולם הזה עובד. וכל אלה מתקבעים אצלנו, כמו אמיתות, כמו דפוסי חשיבה שמתקבעים אצלנו בתוך המערכת, והם בעצם מנהלים אותנו לאורך כל השנים אחרי זה. זה מה שנקרא, אם שמעתם אולי בעבר, זה נקרא אוטומטים, זה נקרא דפוסי חשיבה. ואז מה שקורה זה שכשאנחנו אנשים בוגרים, וקורה לנו משהו, המערכת הסגורה שלנו קורה לה איזשהו אירוע, היא מחפשת בתוך ספריית החוויות שלנו
סיטואציה דומה שקרתה לה בעבר, ומגיבה כמו שהיא למדה שצריך להגיב לסיטואציות כאלה בעבר עד שהמערכת נסגרה. אז מה שבעצם קורה ברגע שאנחנו נתקלים באיזושהי סיטואציה, באיזשהו אירוע בתוך הזוגיות, כשאנחנו רבים עם הבן זוג שלנו, כשהוא אומר לנו איזה משהו פוגע, המוח שלנו הולך לספריית החוויות שלנו מהעבר, מוצא את הדבר הזה שקראנו בעבר שהתקבע במערך הזיכרונות שלנו שם, ומגיב כמו שהוא הגיב אז, כי הוא למד שזה מקום בטוח. הוא למד שלהגיב ככה שם אותו במקום בטוח. אוקיי? למשל, החבר שלי אמר לי, הבן זוג שלי אמר לי שאני לא עושה כלום בבית. הדבר הזה לקח אותי לאיזשהו זיכרון שבו נאמר לי שאני לא מועילה, אוקיי? ככה גם פירשתי את זה, אני לא מועילה. כשאמרו לי שאני לא מועילה, ראיתי בעבר שאם אני אגיב בצורה של תקיפה, אז יעריכו אותי יותר, ולכן כשאומרים לי היום את לא עוזרת בבית ואני מפרשת את זה בתור את לא מועילה, אני אתקוף. ככה זה עובד, פשוט ככה זה עובד, וככה הקשר הזוגי שלנו מתנהל. אני מגיבה ככה, הבן זוג שלי מגיב ככה, ושנינו פועלים מתוך המערכת הסגורה. לכן הרבה פעמים אומרים כשאני מדברת ורוד הוא שומע צהוב, וכשהוא מדבר לבן אני שומעת שחור. אנחנו לא שומעים בכלל. כשאנחנו פועלים מתוך המוח הדפוסי הזה, אנחנו לא שומעים באמת, אנחנו לא קשובים באמת למה הבן זוג שלנו אומר. אנחנו עסוקים בלהגן על עצמנו. ולמה אנחנו עסוקים בלהגן על עצמנו? אני מרחיבה על זה בתוכנית הדגל שלי ב-21 יום לשינויי חשיבה, אבל ככה בשני משפטים אנחנו מגנים על עצמנו כי יש לנו מוח קדום, מוח שהתבסס בתקופה הקדומה, והוא היה צריך לשרוד, והמוח הזה בעצם אחראי על המערכת ההישרדותית שלנו, וכל הזמן שהוא מזהה איום, הוא בעצם מחפש איך להגן על עצמו. וכל הפרשנות שלו, רוב הזמן, לא כל, רוב הזמן, נע על איום והגנה. כל הזמן אנחנו נמצאים במצבי איום, ולכן שאנחנו במצבי איום, אנחנו לא מסוגלים לחשוב בהיגיון. אנחנו לא מסוגלים לחשוב בצורה רציונלית. אנחנו לא מסוגלים להיות קשובים, כי כל המערכות שלנו מתכנסות כדי להגן על עצמנו באותו הרגע, כשאנחנו מזהים איום. ולכן יש חוסר תקשורת, ולכן יש ריבים, ולכן יש קונפליקטים, וכל הדברים האלה קורים לנו. אבל קודם כל חשוב להבין שזה קורה אצלנו במוח. למה? מהסיבה הפשוטה, כי אם זה קורה אצלנו במוח, יש לנו את היכולת לנהל את זה, יש לנו את היכולת לשחק עם זה, יש לנו את היכולת לשנות את המציאות שלנו, שזה בעצם מה שאנחנו רוצות. אנחנו רוצות להרגיש טוב, אנחנו רוצות לתקשר טוב, אנחנו רוצות לא להיעלב, אנחנו רוצות לא להרגיש בודדות, אנחנו רוצות להרגיש שמחות ושלבות. אז אחד הכלים שהכי חשובים זה להתחיל לזהות את המערכת שנעה על מצב צבירה של איום, מערכת שלוקחת אותנו לזיכרונות העבר, לכל הזיכרונות שכלואים לנו שמקובעים לנו בתוך המוח, ובשלב יותר מאוחר להתחיל לשנות אותם, שזה יהיה הכלים הבאים. אוקיי? אז בואו נדבר על המודל הראשון, על הכלי הראשון, שאותו אנחנו ככה רוצים להכיר כדי לזהות את המחשבות שלנו. אני מניחה שחלקכם מכירים אותו, חלקכם לא מכירים אותו, וגם מי שמכיר אותו, אני יודעת על עצמי שהרבה שנים הכרתי את המודל הזה, אבל לא השתמשתי בו, וברגע שגם הוא נהיה מודע והוא נהיה כלי משחק עיקרי בתוך החיים שלנו, אנחנו מתחילים להשתמש בו ולתרגל אותו ולתרגל אותו ולתרגל אותו, עד שהמוח שלנו כבר עושה את הזיהוי הזה בצורה אוטומטית. אני רק אגיד עוד משהו שככה יהיה לנו ככה לזהות את מה שעובר לנו במוח. כשאנחנו במצב הישרדותי, אני מניחה שרובכם גם יודעים את זה, יש שלוש תגובות אפשריות, אוקיי? שזה freeze, fight או flight, שזה בעצם קיפאון, בריחה או תקיפה, אוקיי? כשאנחנו נמצאים בתגובה כזו, סימן שמי שעבדה כרגע זה אותה מערכת הישרדותית שהרגע סיפרתי לכם עליה, ואנחנו מגיבים מתוכה. כשאנחנו לא נגיב מתוך המקום הזה ונגיב מתוך מקום מאוזן שלא מרגיש עכשיו שהוא צריך להגן על עצמו, אז זה המצב האידיאלי שאנחנו רוצות ליצור, ואת זה אנחנו לומדות עכשיו ב5 ימים הקרובים. בסדר? עכשיו גם מה קורה לנו כשהמערכת שלנו נכנסת להישרדות, שגם את זה כדאי שאנחנו נדע. הרבה פעמים אנחנו נרגיש מעין מתח כזה, אנחנו נרגיש דפיקות לב מואצות,
יהיה לנו תחושת חרדה או תחושה של פחד, חלקנו עלולים להזיע, חלקנו עלולים להיות במצב נשימתי כזה של חוסר בנשימה או נשימה מהירה. בעצם מה שקורה זה שמופרשים הורמונים שנקראים אדרנלין וקורטיזול, והם יוצרים את כל הסימפטומים האלה שדיברתי עליהם פה. אוקיי, אז המודל שאני אשלח לכם אותו בקרוב, הוא נקרא מודל אפרת, שרובכן מכירות אותו, או לא מכירות אותו, זה לא באמת חשוב, מי שלא מכירה אותו תכיר אותו היום. אפרת זה ראשי תיבות של א', האות הראשונה של המודל אפרת זה אירוע שהתרחש בחיינו. הפ' אפרת זה פרשנות שנתנו לאירוע הזה. הרייש זה הרגש שנוצר אצלנו כתוצאה מהפרשנות. פרשנות זה המחשבה, אוקיי? המחשבה שנתנו לאותו אירוע. והתף זה התגובה, זאת אומרת, קורה אירוע בחיים שלנו, אנחנו נותנים לו פרשנות. הפרשנות מעוררת בנו רגש, והרגש הזה מוביל אותנו לתגובה. וזה מודל אחד החשובים שיש. גם למודעים שבינינו הוא אחד החשובים שיש. אנחנו אמורים לעבוד איתו כל הזמן כדי להבין מה קורה לנו במוח. כי בלי שנבין מה קורה לנו במוח, המציאות תמשיך לחזור על עצמה. הריבים ימשיכו לחזור על עצמם, הקונפליקטים ימשיכו לחזור על עצמם, כי כל פעם ניתן את אותה הפרשנות לאותה סיטואציה. כל פעם. מתי זה יפסיק? כשנתחיל לזהות את הפרשנות הזאת ולתת לה ולעבוד איתה. אוקיי? ולנהל אותה, שוב, כלים בימים הבאים לאיך עושים את זה. אז זה בעצם המודל. ובואו נראה איך זה עובד בפועל, אוקיי? הבן זוג שלי התקשר אליי ואמר לי, אנחנו צריכים לדבר. אופה. הפרשנות שלי הייתה, מה קורה, על מה רוצה לדבר איתי, עשיתי משהו לא בסדר, אולי הוא רוצה להיפרד ממני, אולי יש לו משהו שהולך לאיים עליי לספר לי, אולי יש לו מאהבת, אולי יש לו עכשיו הודעה שתציב אותנו בפני בעיה. המוח שלנו, המוח שלנו, כמו שאמרתי, ישר ילך לאיום. ישר ילך למצב שעלול לאיים עלינו, שעלול לפגוע בנו, שעלול לעשות לנו רע. בסדר? לשם הוא ילך המוח שלנו. למה? כי הוא מחפש קודם כל איך להגן על עצמו. והפרשנות שלנו תנבע מתוך המקום הזה, כמו שהפרשנויות שהרגע אמרתי. הרגש שהתעורר בנו זה פחד, אוקיי? אפילו לפעמים עצב, כי פירשנו אולי שהוא רוצה לעזור אותנו, לא יודעת. כעס, הרבה פעמים, כי אנחנו מכינים את עצמנו, בסדר? ואז בעצם התגובה שתהיה, כמו שאמרתי, היא או שאנחנו נתקוף אותו, או שאנחנו נקפה ולא נדע מה לעשות, או שאנחנו מלכתחילה נברח, כאילו לא נרצה לדבר על זה, נמסמס את זה איכשהו, ניפרד לפני שיפרדו מאיתנו וכדומה. כשאנחנו מזהים את המודל הזה, כשאנחנו מזהים מה עובר לנו בראש, אנחנו מבינים מאיפה אנחנו מופעלים, ובעצם מבינים שזו מציאות מדומיינת. היא מדומיינת. ואני מקדימה קצת את הכלי הבא שלי, אבל אני רוצה רגע להגיד את זה. זו מציאות מדומיינת. למה? כי היא רק פרשנות של המוח שלנו. יכול להיות שאותו, הבן זוג שלנו, מה שהוא רוצה לדבר איתנו, זה שהוא רוצה בכלל סוף שבוע איתנו, כי בא לו לבלות איתנו. אוקיי? אין לנו מושג. ועד שאנחנו לא שואלות, אנחנו לא באמת יודעות, אבל המוח שלנו, את העבודה שלו, מתחיל כבר לעשות, והוא עושה אותה בריצה של מהירות האור. בסדר? הוא רץ, והוא יוצר מציאות, ואז כשהבן זוג שלנו חוזר הביתה, אנחנו כבר מוכנות להתקפה, או לבריחה, או לקיפאון. אנחנו כבר מוכנות למצב של להגן על עצמנו. ואנחנו לא באמת שומעות, כמו שאמרתי לכם, עד שהוא לא יגיד לנו, אם זה לא יישמע לנו כמו משהו שאנחנו מפרשות אותו בתור משהו שהוא לטובתנו, שהוא לא מאיים, שהוא מוגן, שאנחנו מרגישות פה מוגן, אנחנו לא נהיה קשובות לו. אנחנו נשמע רק אותנו. ולכן מה שאתן עושות היום זה את המודל הזה. מתחילות לראות את המחשבות, או לשמוע, או לשים לב, להיות בתשומת לב ערה למחשבות שעולות לכן היום בראש כל היום. מבחינתי תעשו את זה מול הבוס שלכן, מול החברות שלכן, מול הילדים שלכן, מול קולגות שלכן, מול
ההורים שלכם, מי שאתן רוצות, תתרגלו את מודל אפרת. למה? כי ככל שאנחנו מתרגלות אותו, המוח שלנו מתחיל לקלוט שזו התנועה שנוצרת אצלנו, וכבר מתחיל להביא את זה, הוא גמיש. יש לו את היכולת להתגמש, להיפתח. הוא מתחיל באיזשהו שלב, כבר אחרי תרגול, לעשות את זה בעצמו. להראות לכם טק, הנה, פעלת עכשיו מאיום, הנה, חשבת ככה. אוקיי? אז זה היום ראשון, תתחילו לעשות את זה. בהצלחה, ניפגש מחר.